Hadi bakalım. Hadi bakalım. Anne git bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. La main, on l'a refait là. J'en ai joué carte à. Là, on peut pas. Malheur. Oh, un chien, un chien, un chien. Il faut connaître, connaître, pas à la fête. Connaître les pires fêtes, t'es archa, t'es même arrive, t'es même à cette école. Ça va, le gars, il m'a été occupé, t'es même strac. C'est vrai que tu retiens un kilo, les règles, les normes, je quitte. Yo. Nous devons mettre vite les zippo. Ils vont cacher. Ils vont cacher ma mâche. Non, non, ça fait ça, mais de la guerre. Ils vont cacher avec ça. T'as. T'as remis des taquettes, je suis merci. Bien. Alors, j'aime me cattre, l'autre, t'as une rôde, אם ללכת לשם או לא, למקום ההוא, מה אתם אומרים? בואו נראה. מה לי אפשר ללכת לשם? לא אמור להיות כזה. כתר, נכון, יש לו כתר. אל תדאג, יהיה לך כתר, אחי, אני מבטיח לך. סוף משחק יהיה פה מלא כתרים. עסקו עלים, אחי, כולם עם כתרים. יהיו. כל חמור פה עם כתר. אני הולך לנסוע לוורוד שם. זה נראה לי הכי פחות עם אנשים. עוד היית נוסע, תגיד לי די, כי נחצור בינתיים. עוד 10 שניות. עוד 10 שניות. יש פה מישהו מסע בסנאי. ואם לא אחי, אבל אנחנו הולכים. יאללה בוא, שאני שאני בוא. Там во имя нашел, что спайдер мы. А ну кадурим. Миш кадурим. Вот и стакло ли ямин, а лесмо лахем по афахам. Вот не надо хани лахем, не кадурим, а лея рой мерсес. Баба шай шай. Баба шай, баба, а сейчас... נכון, אני רק רוצה. יש פה אנשים, בבקשה, יש פה אנשים, בבקשה. בבקשה, יש פה אנשים, יופי. לא נראה שיש פה אנשים, ואפילו יש פה אנשים. יש פה אנשים, יש פה אנשים. יש פה אנשים, כולם מתבקשים לשיח. שי, שי, כפר עליך, שי, אתה תביא לנו אנשים, שי. בואו לפה. מה אני זה? אני רק עושה את זה פלידיות. תהיה בריא, נאו, תהיה בריא. תהיה בריא. אתם לא רוצים, אין אתם רוצים שיקוי, למה שבו שיקוי? לא יודע, נאו, נאו, אנחנו פה עם כתרים, נשמה, אנחנו עם כתרים. תביאו לי כדורים לשעות גם בבקשה. יש לי רק 8. אני אביא לך 4 כדורים. אין לי שעות. תודה. יש לך 4 כדורים ואיזה מרסס, משהו. זה מרסס, כן, כך. זה אייר. הבאתי לך אייר? זה לא מרסס. אוי, לא, לא, תחזיר לי, תחזיר לי. מה אתה עושה? נאו, אתה חושף אותנו, אחי, אנחנו עם כתרים. עדיף פה תחזיר את הים שם, זה מספיק, מספיק, מספיק. אני מסמן? שי, זה טוב שלקחת גחליליות. יש לי גם. האזון פה עם מלא שיחים. יש לי גם גחליליות. יופי, מה? אני יכול לשרוף את עצמי, כאילו. אה, יש לך בוט? יש נבוט, אחי. למה אתם לא שקוברים עצים אבל?
אחי, לא צריך הרבה עצים, זה היה מספיק. טוב, זה גם נכון, אבל צריך קצת לחצור. וואלה. איפה האוטו? איפה האוטו? הנה האוטו. חברים, בואו לאוטו עכשיו בינתיים. אפשר לשאול את הפרה עליך, בואו לאוטו בינתיים. נהיה מוכנים. לא, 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 נאו, נאו, בלי יריות, נאו. 20 אחרונים, אמור להיות קליל. למה אתה שותה שילד על 10 HP? על 10 שילד? טוב, טוב. אז אני אפתור. אני יכול לקחת את הנבות? לא. תסתכלו ימינה ושמאלה, תהיו מוכנים. תהיו מוכנים. היי, היי, תוך הזמן. זה לעזור אחרון. אנשים רואים קטרים קטרים ואחרים. אדם חיבוך, נאו. הם קטרים. נאו, אתם חיבוך. הוא לא יכול לחיבוך. הוא קורא. חמש קבוצות. לא, לא, מי אתה? מי אתה? יאו, באים לשם. תעלו מהר. תעלו, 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 תעלו. קרב, קרב, קרב. למה אתה יחס לתוך חזון? טוב, ספיידרמנים לתוך הזה. ספיידרמנים לתוך חזון. בואו, בואו אליי, בואו אליי. בואו אליי לפה. בואו אליי לפה. בואו לפה, בואו אליי, בואו אליי לפה. אולי, מה איגרונד? אני לא מיום טוב, אבל תכף יכול להתחבא. לא משנה איך, תתחבאו פשוט. לא, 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 נאו, נאו, תצא מהאוטו, נאו, אתה חושף את כולנו, נאו. תצאו מהאוטו, תתחבאו, לא משנה איפה, להתחבא פשוט. אפילו תעשו סתם קיר ותתחבאו מאחורי הקיר הזה. נבוא אליכם. הוא חושף אותי. ארבע קבוצות, 12 אנשים. מצב ממש טוב, חברים. בואו ננסה להישאר עוד קצת מאחורה, ואנחנו בשלנו. עזוב, עזוב את הלנשפד, עזוב אותך. שי, שי, למה? למה, שי, למה? אתה יכול למשוך אותו עם הספיידרמן, למה אתה יורד אליו? שי, בא אלינו בן אדם, שי, בא אלינו בן אדם. למה אתה עובד את הקבוצה? הלכתי לשיח, אמרת להתחבות. ברגע הכי חשוב, אחי. אנחנו סוף משחק. אין לי כדורים, אבל מה זה עוזר? אבל בסדר, אתה לא צריך כדורים. אתה יכול לחצוב את האחרון. אם אנחנו נהיה 4-1, אפשר לחצוב אותו אפילו. אתה הולך לחצוב, הבנת? לחצוב את האחרון. אנחנו הולכים לשם בלי אוטו, בלי אוטו, חברים. סימנתי מקום. סימנתי מקום, לאט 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 לאט, לא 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 לא. שנייה, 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 שנייה. שלוש קבוצות. הנה, הילדה שלי בדיוק עכשיו בוכה, מדהימה. זאת מדהימה. השיחים עשו אותם קטנים פתאום, שישו איתו רוזה עם הראש. לא, לא יודע. יו. בואו, בואו לפה, בואו לפה לחומה.
יש לכם גחליליות, נכון? כן. חכו, חכו עוד לא. הנה, נלחמים עכשיו את המלחמה האחרונה של היופי. עוד לא, אם נלחמים אז בואו. קדימה, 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 קדימה. ארבע על ארבע. ארבע על ארבע, לא היה מזל. תזרקו את ה... לא עליי, למה עליי אבל? הם שמה. למה שרפת אותי? למה שרפת אותנו, נשמה? עם טעות. סמק. אתם תשרוף, אחי. את המבנה הזה שהם בנו תשרוף. פגעו 21. טוב, נאור, טוב. טוב, חברים, להתנפל. להתנפל על איפה שמעלה לך. להתנפל, להתנפל. נאור שם מישהו בנוק. נאור שם מישהו בנוק, חייבים להרוג אותו. אה, יש בעצם את הגחליליות. אופה, טוב מאוד. נאור נשאר אחד. אין להם כתרים אבל איפה כתרים? כבר יהיה כתרים. אין כתרים, בבקשה. איפה אתם לא נעד האחרון? הנה הוא. איפה קצר? חברים, להרוג אותו, חברים, עזבו את הכתרים. איפה? איפה קצר? איפה עוד? איפה קצר? איפה קצר? איי, מי שרף? לקפוץ עליו. איפה כתר אבל? איפה הוא? לקפוץ עליו. אני לא רואה כתר, איפה כתר? לא אין לי כתר. חכה, תפיק. יש לי תפיק. לא. מה זה, מה עושה לנו? אפשר להוציא אותי. תדמה, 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 תדמה. תמי, תדמה, תמי, תדמה, תדמה, תדמה. תוציא אותי. לא. תציל אותי! לא, הנה, רואה אותו, עזור אותי. תציל אותי, נאו! גם ככה, אתה גם ככה חסר תועלת בקרב. קצתי החובש. איזה מזל. וואו, טוב, כמעט מתתי, הכתר. מי הרג אותו? מי הרג אותו? טוב. שמע, אני כבר בתוך הזון, וכאילו מתתי,
וכאילו הייתי בנוק בגלל הזון. קונר, שחקן חזק.